פרשת נוח, אחרי המבול כתוב במדרש שנוח יצא מהתיבה וראה שהעולם חרב, הוא התחיל לבכות ואמר ריבונו של עולם למה החרבת את עולמך? אמר לו הקדוש ברוך הוא רעיה שתיה רועה שותה שותה עכשיו אתה בוכה? אילו היית מוריד דמעה אחת לפני המבול אני לא הייתי מחריב את העולם. צריך פה להבין מה אומרים פה חז"ל. הרי נוח היה הצדיק היחידי ששרד את המבול. הוא נשאר חי, הוא 120 שנה בנה את התיבה, הוא ניסה להחזיר את בני הדור שלו בתשובה, והוא לא הצליח. אבל הוא ניסה. אבל התשובה היא לא בדיוק. הוא אמנם ניסה, הוא אמר לאנשים שיהיה מבול, אבל בואו נחשוב. הנה, בדור, בדור שלנו יש רבנים שמחזירים בתשובה. יש רבנים שמחזירים אלפים רבים בתשובה, ויש כאלה שמחזירים פחות. נוח היה ראש תנועת התשובה בזמנו. כמה אנשים הוא החזיר בתשובה? אפס. אפילו לא אחד. למה הוא נכשל כל כך? כי כדי להחזיר בתשובה צריך רגש, צריך לדבר אל האדם באהבה, להראות לו שאכפת לנו ממנו, שאנחנו רוצים אותו, שהוא יקר לנו. אז אפשר דרך הרגש לעורר את האדם לחזור בתשובה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, לא הורדת דמעה אחת, שום רגש. הוא היה מדבר בקרירות אל האנשים. השם יביא מבול, כולכם תמותו, מאיים עליה, כמו מאיים עליהם, לכן הוא לא הצליח להחזיר בתשובה. זה מסר חזק לכל אחד מאיתנו. אנחנו רוצים לקרב רחוקים, אנחנו צריכים לקרב רחוקים, אבל צריכים לעשות את זה עם הרבה רגש, עם הרבה אהבה, להראות לכל יהודי שאכפת לנו ממנו, ואז אנחנו נצליח ולא נהיה כמו נוח.